שלום, אני דניס, ואתם בערוץ על אלבניה. היום סרטון קצר על רפואה ועל שירותים רפואיים כאן, אצלנו, בשטח, עימם של הרפובליקה. חברים, מה שטוב זה שין. שירותים רפואיים באלבניה, אפילו בקליניקות פרטיות, אפילו במרכזי הערים, הם הכי יקרים לאלבנים עצמם. עבורכם זה יעלה ממש בזול. באופן כללי, הרפואה האלבנית לא יקרה, ויש אפילו היגיון להגיע לכאן פשוט כדי, לשפר, את הבריאות שלכם. זהו. לדוגמה, פוליסת ביטוח רפואי לשנה אחת עולה בערך 65 אירו לאדם. זה אם תשתמשו ברפואה הציבורית. אבל גם לזה אין ממש צורך גדול. כלומר, כשתחיו כאן, תוכלו להשתמש בקליניקות פרטיות כאלה בלי תורים, בלי לקבוע תור מראש, בכל זמן שנוכל לכם, וגם במחיר נמוך. למה במחיר נמוך? הכל מאוד פשוט. אלבניה היא לא המדינה הכי עשירה, והמחירים כאן כמובן מותאמים לאלבנים רגילים עם הכנסה ממוצעת. לכן גם עבורכם המחירים יהיו בדיוק כל כך נמוכים. לא משנה איזו בעיה בריאותית יש לכם. כלומר, אם תרצו לטפל בשיניים שלכם או לעשות בדיקות שגרתיות, זה יעלה לכם בדיוק כמו שזה עולה לאלבנים רגילים. הרפואה כאן ברמה די טובה. הציוד הכי מתקדם שיש כיום בעולם כבר נמצא באלבניה. זה פשוט נהדר. בנוסף לכך, הרופאים כאן בעלי הכשרה גבוהה, ושוב, בלי שום בעיות, בלי תורים, אתם יכולים לקבל את כל השירותים הרפואיים שאתם צריכים במחירים מאוד סבירים. וזה פשוט נהדר. אפילו, נראה לי, שכבר רק בשביל זה שווה להגיע לאלבניה כדי קצת, לשפר את הבריאות שלכם, כדי שתהיו יותר מאושרים, יותר מרוצים ויותר בריאים. זה הכל להיום. תרשמו לערוץ כדי שלא תאבדו אותו מהעין. תנו לנו לייק על ההשקעה וכתבו לי.